סטודנטים וסטודנטיות יקרים, על מנת להוזיל את יוקר המחיה ברחבי הקמפוס, האגודה הציבה מכונות קפה ב3 שקלים בלבד. המכונות מוצבות בבניין 55, בספרייה, בבניין 21 בית הספר לתקשורת ובבניין 1. לפני תחילת הרכישה, יש לוודא כי על הצג הדיגיטלי רשום באנגלית קרדיט 00. בשלב הראשון, יש לבצע את התשלום וישנן שתי דרכי תשלום. הראשונה, בכרטיס אשראי. נדרש להעביר את הפס המגנטי במכונת התשלום. השנייה, דרך אפליקציה ידידותית למשתמש. סורקים את הברקוד המופיע על מכונת התשלום, ובחלונית הנפתחת יש להזין את הפרטים ומעבר לתשלום. ניתן לסרוק את הברקוד המופיע על השילוט המוצב ליד כל מכונה. דרך הברקוד הזה אפשר להוריד את האפליקציה ולבצע את התשלום דרכה. בבניין 55 מוצבת מכונה המקבלת גם מטבעות. שימו לב, המכונה לא מחזירה עודף ולכן יש לשים את הסכום המדויק. לאחר שלב התשלום נמתין לאישור. ובינתיים נשלוף כוס מהמתקן המוצב על יד המכונה ונניח אותה במיקום הנכון. במידה ואתם מעוניינים בקפה הפוך, נניח את הכוס בצידו הימני של הברז. ואם נרצה אספרסו, נניח את הכוס בצידו השמאלי של הברז. שימו לב, כלל המוצרים הנלווים למכונה, כגון הכוסות, הבוחשנים והממתיקים, מיועדים רק להכנת קפה דרך המכונה. השימוש במוצרים הללו שלא במסגרת הכנת הקפה במכונה, אסור בהחלט. בעת קבלת האישור, המכונה תכריז אנא בחר מוצר. בשלב זה נלחץ על אחד מכפתורי השתייה בלבד, הפוך, חזק או חלש, או אספרסו, קצר, ארוך או כפול. לאחר ביצוע השלבים ולפני השלוק המיוחל, נוודא שהשארנו את המקום נקי, למען דורשי הקפה הבאים אחרינו. שימו לב, תפעול המכונה, חידוש החלב, מלאי כוסות, בוחשנים וממתיקים, מתבצע כל יום בבוקר למעט שבתות וחגים. במידה ונתקלתם בבעיה בעת תפעול המכונה, אנחנו מזמינים אתכם לשלוח הודעה לוואטסאפ של מחלקת רווחה במספר 055-71-29-857. מאחלים לכם שימוש מענה ומרווה, ותזכרו, כל פיוק הוא בעצם צריכה שקטה לקפה. מחלקת רווחה, ואהבת לרעך כמוך. תודה.